בנות, תישארו איתי כי המוצר הזה קפץ לי עכשיו בממומן, ואני הולכת להגיד לכם האם הוא מתאים או לא מתאים לעור צעיר. על המוצר רשום שהוא מאחד את גוון העור, מסייע בהפחתת כתמים ומגן מהשמש. מוצר מלא קסמים, יש בו כל כך הרבה דברים. בואו נתחיל מהגנה מהשמש. כדי להגן באמת, אני צריכה לקחת כחצי כפית ולשים על הפנים ועל הצוואר. אני חוששת שכמות כזאת תעזור לי לראות כמו מומיה. אם אין לך בעיה עם זה, בואו נעבור לדבר הבא. ברשימת הרכיבים אני רואה שיש לי כאן תמצית לימון וביסום. רכיבים שידועים כרכיבים מגרים שיכולים לעשות קצת בלגן. נניח שאת לא באמת רגישה, בואי נדבר רגע על ההבטחה להבהיר ולעזור לאחד את גוון העור. הרכיב המדובר שאמור לעשות את הדבר הזה הוא ויטמין C. לרוב, אני לא אמליץ לנערות צעירות להשתמש בוויטמין C, במיוחד בצורתו הטהורה, אבל כאן יש דווקא נגזרת יציבה, זה דבר מעולה. אבל האם הנגזרת הזאת, באחוז המינורי שהיא נמצאת כאן, יכולה להבהיר את העור ולעזור לאחד את הגוון? נסיים ונגיד שכשהופכים להסתכל על רשימת הרכיבים, הרכיב השני בלבד ברשימה הוא אלכוהול דינת, רכיב מייבש שעלול לפגוע במחסום העור. אם כן יצא לכם לנסות את המוצר, תכתבו לי פה, ואם עדיין לא ואתם חושבות כן, אני אשמח לשמוע מה דעתכם.